לדעת לספר את הסיפור מוזיקלית, לתת לו את האווירה ואת הדינמיקה הנכונה. חשבתי, מה אני אעשה עם סרט כזה? כל הזמן רוקדים בתוך קברט, אוכלים, אין מקום למוזיקה. פתאום חשבתי שזה דווקא מאתגר. אני מאוד אוהב עבודת קולאז' ועבודת cut and paste. את כל זה ניסיתי להביא עם מוזיקה בשנות ה-20 וה-30 וה-40 לתוך הפסקול. זה יכול לעבוד עם פסקול מהדקה הראשונה של הסרט עד לסופו, וזה יכול גם לעבוד בשקט לגמרי. וזה מין אתגר כזה, איפה האמצע? יש לי איפה אני אכנס, איפה אני יהיה שקט. לתכנן את המוזיקה כך שהיא תגיע אל המקומות האלה או תיסוג. לעשות סאונד לסרט אילם. אז זה להיכנס באמת לתוך שטח שהוא ריק לגמרי, הוא פתוח לגמרי, זאת אומרת פתוח לכל האפשרויות.